החיים שלנו הם לא סביב בית קברות, הם סביב הזיכרון והחיים לצד היקירים שלנו. ככה זה היה עם אמא שלי, ככה זה עם דובי, וככה זה עם ערן, כנראה. מה שאני ידעתי על כשערן הגיע, ידעתי שמגיע ספר שדה י"ג, אני גם ראיינתי אותו והייתי במבחנים שלו, וידעתי שמגיע בחור י"ג, שבין כל הדברים שהוא היה, הוא היה גם יתום. אין גיל בלבי אם מתקדש שחג, רק סתיו בלבבי ושלכת. עיניי צועפות, העולם סביבי חג, ובתוך מדבר האדם אנוכי מהלכת. יתום אתה? נעזב מחייך. ערן, מדי פעם אפילו רצה לשכב ולראות אם ככה אבא שוכב עם הקרית הזאת. הקרית גבוהה או משהו כזה. טובה מדי. אני זוכרת שבתור ילדים המון פעמים ככה יש כאן באזור בכלל, ראינו גם על הרכס המון ככה מחילות של כל מיני מחרסמים וזחולים, ואני זוכרת שזה משהו שנורא הטריד אותם כל פעם שהיינו מוצאים כאן ליד הקבר של אבא איזה בור כזה או חור. אז ככה תמיד שאלנו את אמא שלי, מה זה אומר שעכבר נכנס ואכל את אבא, או מה קורה לו שם. ולמשל כל תחילת חורף שחיים הגשם הראשון, אז אני עכשיו מתחיל לטפטף ככה, ונגד בשערות אלה שככה עד עכשיו אני המון פעמים ככה פתאום כזה תופסת ומתחלחלת ככה, ומאוד נורא עסיק אותנו. איך מקשתים? לוקחים אבנים ככה, כל האבנים ככה הקטנות שבאזור. עם המון המון השקעה, זה לא היה סתם להרים אבנים, זה היה ממש לחפש את האבנים היותר מיוחדות. ואז היינו מקשתים, כותבים תמיד חג שמח, או יום הולדת שמח, או יום הולדת שלו. בוקר יום ראשון היה חם. ההלוויה של ערן נקבעה לצהריים, אז החלטנו לצאת לטייל. לא בגלל שאנחנו מבית ספר שדה, פשוט לא היה עוד מה לומר. ירדנו לנחל כתליו, הייתה קצת פריחה. דיברנו, צחקנו, וידענו שאם ערן היה יכול, הוא היה בא איתנו. כי בשביל ערן, לטייל זה כמו לצחוק, לא מתכננים, זה פשוט ישנו. לטייל זה לא רק לנסוע צפון או לסבתא חנה בשדה אליהו. מספיק לצאת מהשער של הבית, לרכב על אופניים לפרדסים, ולעקוב אחרי שבלול בכביש האחורי של מזכרת בתיה. הארגז של דובי זה ארגז שבעצם מכיל את כל המכתבים ואת כל הפתקאות הפרטיות שלו. אני לא יודעת מי מהילדים נבר, אבל אני על ערן יודעת בוודאות שהוא נבר היטב. עברנו עליו, אבל ערן עבר עליו שוב ושוב, וזה ההבדל. חזר עליו עוד פעם ו... אני חושבת שהוא את רוב הדברים שמידע בעל פי, את רוב המכתבים. החדר מאוד מסודר, הוא גם סידר לפי נושאים. שירים אחרים, שירים לאורך החוף. הנה עוד אחד. תמיד שהיה כאן אפילו טיפת אור בחדר, אז זה היה נורא מצחיק. כשאנה שוכב במיטה, אז היו משתקפים דרך הדלת הכפות רגליים שלו, הצל והאף שלו. ולפי זה תמיד ידעתי אם הוא ער או ישן. והוא באמת תמיד כאן היה קורא עד השעות הקטנות של הלילה. גם דובי ידע הרבה שירה, ובין המכתבים של ערן, כמו גם המכתבים של אבא דובי, מצאנו המון המון קטעי שירה וציטוטים משירים. אבל ערן השתמש בזה
ביומיום, בעל פה, בכל מקום, פשוט מדהים. אני חושבת שהוא היה איש ספר מובהק. אני רוצה בכל מקום עוד ספר שירים ועוד חוברת שירים. ואני עוד, אנחנו לא, בעצם לא עברנו על החדר במלואו כדי לראות מה יש בו, מה אין בו. אבל זה נורא אופייני. חוברת שירים, חוברת זיכרון לידו. הכל מתערבב. הנה. פעמים ככה היינו בצינות ככה שרים זה של יהודית רביץ את נעמיד פני יתומים שיר אהוב על ערן ממש ככה אהב לצטט את השיר הזה והמון ככה נורא סביב שירים כל הזמן זה היה מין ממש חלק מהשפת דיבור של השירים בית הכנסת. אבל הוא היה אוהב מאוד בעלי חיים. הוא היה בא לשאול, להתעניין, לראות, לסכם. ואני לא יודע אם הוא כל כך אהב אותי, אבל אני נורא אהבתי אותו. אז יום אחד עברתי והוא אומר לי, אני לא יודע, אני רוצה לקצץ את העץ, הוא מפריע לנו, ואני רואה שם יש נשמות. ואני אומר לו, נכון. חכה רק שמדמרו, יגדלו התנשמות, ואז תוכל לקצץ את העץ. וכך היה, אחרי שהגוזלים עפו מהקר, אז הוא עקר את העץ. אבל הכל היה חשוב לו, את מבינה? הכל. יושבים איתי פעם שני חולי ציפורים. ערן ופיליפ, שלום לכם. שלום. ערן, עכשיו אתה גם כן עוקב אחרי ציפורים, אני רואה שיש לך אחת ביד ש... אני חיפשתי לעקוב בדיוק אחרי אוף שיותר קל לצפות בו, כי הוא ליד הבית. ואני נפלתי על התנשמת הזאת. יש לי בעץ דקל מול הבית תנשמת ששם זה המקום אכילה שלה. כן. ובעזרת תצפיות מוקדם בלילה, ובמיוחד בעזרת הדברים האלה שהבאתי כאן, הצנפות, מה זה? זה צנפות. תסביר הצנפות, קצת מה זה. אני אסביר מה זה. ותוך כדי זה תראה מה אתה עושה עם זה. הצנפה בעצם זה גוש של מזון לא מעוקל, שהתנשמת וכל דורס לילה אחר מפרק, כאילו מקיא אחרי גמר העיכול. כאילו תנשמת כל לילה, כן. אחרי שהיא גומרת את העיכול מהלילה הקודם, היא מקיאה את הצנפות. היה לו בבית... המון המון קופסאות כאלה, עם קקי שתנשמות. קקי וצנפות. צנפות, כן. הוא היה מפרק אותם, ואתה יודע, הוא היה מסביר וזה. כל פעם שהייתה איזו אזכרה, או משהו כזה של אחד הזקנים, היו תופסים אותנו בגלל שהיינו מבעיה בית כנסת. היו תופסים אותנו שנבוא ונשלים להם עניין ואז מתחילים הוויכוחים עם פייגה זה עם שני יוד או פייגה זה עם עין באמצע אנחנו יודעים שם בתור ילדים ומתפוצצים מצחוק ואלה לא מבינים אבל אני במרבית הסיורים הייתי מגיעה גם לכאן לבית הקברות כדי להראות שאפשר כאן גם לצחוק, גם לחייך וגם ללמוד היסטוריה דרך המצבות. מאחורי כל מצבה כאן יש סיפור. הוא ידע, אני חושבת, כמעט את כל השושלות במושבה שהן די מסובכות, אבל הוא מאוד התעניין בזה והוא היה מאוד יסודי גם. לכן הוא נצמד אליי בסיורים פשוט בהתחלה בשביל הוד, בשביל הכיף. בסוף יום הדרכה, אוטובוס מלא בתיכוניסטים מאשדוד או קבוצה מרמת גן היה עושה דרכו דרומה. חמישה מדריכים ו-20 ג'ריקנים ריקים היו זרוקים בג'יפ מאחור, נוסעים הביתה.
מכניסים קלטת לטייפ, ערן ליד ההגה מנסה להתחרות בטייפ הצועק. ואנחנו מאחור מחזיקים ושרים בכל הכוח. לרגע, הגולן היה רק שלנו. בתוך שערותייך הייתה דיקטטורה, יש לציין. היה גם עוד קטע שהוא היה אחרי שמירת טבע, והיה איזה קטע כזה של מדריכים שאוספים את הזבל בנחל עם שקיות ענקיות, אבל זה קריזה לקחת את השקיות האלה. אז הבן אדם לקח שקית ניילון, גלגל אותה קטן קטן קטן, שם עליה גומיה וחילק למדריכים בתאים כדי שהם ייקחו אותם בתיק ולא יתעצלו לקחת שקיות ניילון, אה לא. מעבר לתוכן וליופי בדברים שהוא עשה, הוא הכניס המון פלפל והמון כיף והמון צחוק. היו ימים שהיה צקיות במקום הזה, כבר! הייתי פעם ילד השדה אף פעם לא בוחר ורוצה הכל לשכוח לראות את העשר שגדל איך נחל מתפטר ובתוך חלום לשכוח. הוא ידע שיש לו מוטיבציה ושיש לו רצון והכל, אבל הוא פחד שעניין של הכושר פשוט יפיל אותו, אז הוא התחיל לעבוד על זה. הוא היה רץ ואנחנו נוסעות עם אופניים כדי לעמוד, כאילו, כדי שהוא לא יישבז ולרוץ לבד. אז מיטי ואני נוסעות על אופניים לידו, והוא היה רץ כדי להכין אותו לצבא, כי הוא היה ככה שבוז שאין לו כושר. לפנות בוקר, אנחנו היינו קמות בשש לארוחת בוקר, הוא כבר אחרי מדס, אחרי תפילה. נראה עוד חודשיים, מה יגיד? מאוד מעניין אותי, עוד חודשיים נצלם אותו, עוד חודשיים נראה מה יהיה הגודל של הכיפה. בערב נסענו לטבריה להרים כוסית. ערן התקבל לסיירת. היה שווה כל המאמץ. זו הרגשה הכי קשה שהרגשתי בבקום, וגם כשאני וכשעד גייסנו, שאבא פשוט חסר לנו שם, ושמי כמוהו היה גאה לראות את הילדים המוצלחים שלו, ובמיוחד את שני הבנים שפשוט הולכים בדרכו. ערן, היום אני מבינה שכשאדם איננו זה לא כזה סוף, אם ישנם שנשארים אחריו. במקרה שלך זה כמעט העתק מדויק של המקור, ואם תתעמק בזה, אולי תבין למה אני מתכוונת. יש בכך נחמה. אני יודעת שאתה חדור אידיאלים ושבאמת ובתמים היית מוסר את חייך למען הארץ הזאת. אני מעריצה אותך על כך, כי ברור לי שאין הרבה כמוך. בכל זאת אני חשה שאנחנו כבר הקרבנו די, שנתנו את שלנו ושכעת פשוט צריך להישמר. כל מכתב של ערן שהגיע הייתה חגיגה בבית. חוטפים את המעטפה, מי יקרא ראשון, מי הצליח לפענח, מה שכתוב. וככה זה עובר מיד ליד ככה כמעט נקרא. הוא מסיים, תדעו לכם שהדבר שהכי קשה לי כאן זאת המחשבה עליכן, כי אני יודע שאתם יודעות שקשה פה מאוד, וזה נכון, אבל זה ייגמר מתישהו, ואתן יכולות לעזור לי מאוד בזה שלא תחשבו יותר מדי עליי. תחיו כרגיל, ולי יהיה אז הרבה יותר קל, כי על הקשיים שלי אני מצליח להתגבר, אבל לא על המחשבה מה קורה בבית. אבל הייתה לא רגילה. בשגרת חיים הצבאיים. בשגרת חיים הצבאיים, אנחנו בשגרת חיינו האוניברסיטאים. הייתה לא רגילה, תמיד שהיו לרן רגילות, היה נורא בוכה, שהוא מסכן, הוא נורא רוצה לטייל, אבל אינו עם מי, וזה ככה, וקיצרו לו, ושתו לו, ואכלו לו. אז אנחנו היינו מתגייסות בדרך כלל, וזה היה, פשוט יצאנו ל-24 שעות לרמת הגולן, פשוט זרקנו את הכל, מבחנים, וכל מיני מטלות אחרות. וברחנו לגולן. מחר שוב נתחדש, אפשר שנתאושש,
כמו עשב ואיתן. לא, אין לו קול יפה. תודה, תזמור גם הפעם. אז היינו בתור זוג עוד מדי פעם שרים וזה, עד שהם משתיקים אותנו. מסע קומטה פעם ראשונה שהסכימו שנשיר. הוא השתגע שם. ואף אחד לא מכיר את השירים שהוא שר, אז הוא שר לבד, עד שהוא משפר, כעד שהוא מתחיל לחרחר. שר, עד שהוא משפר, זה היה נמהר. היינו זוגות בג'יפים, היינו נוסעים לבד בשטח, זוגות, היינו משימות להגיע ממקום למקום. אני הייתי איתו, והיה עוד זוג של אייל ועמי, והיה תורנו לנווט, ואנחנו החלטנו שאנחנו יודעים לנווט. שתבין, אייל ועמי הם היו הכי טובים בניווט, ואמרנו שאנחנו לוקחים אזימוט טווח, זה אומר דוך, עם ג'יפ. וזה משהו שאי אפשר לעשות עם ג'יפ, ואנחנו החלטנו כן, והם התווכחו, והחלטנו שכן. נסענו עם העכבר, פתאום הוא עוסק לי, תעצור, היה צוק, משהו לא יאומן. ואז אמרנו, יאללה, תובילו. מאז היו צוחקים לנו, תן לה באז עם הוטווח, כל ניווט. בכל אופן, היה לי קטע אחד שהגענו לאיזשהו, באזור זרזיר, לאיזשהו מקום, למזבלה. וראינו מלא ספרים של, דת, ככה קרועים וזה. והוא... הוא עצר את הניווט, אני חייב לקבור אותם, משהו, הם היו במזבלה. חייב, יש איזו צורה שקוברים את הספר או משהו כזה. Yeah. לי, אני עזרתי לו, זה היה קטע אדיר, ממש. הוא הפסיק את הניווט, למרות שזה תחרותי ויש זמן. לא משנה שכבר הגענו אחרונים במלא. הוא גם יודע את בכלל להתחבר לאנשים. בשיחת הפתיחה של המפקד בבה"ד 1, שאל אותנו למה בעצם הגענו לקורס קצינים. ובאוויר מתחילות לעלות כל מיני תשובות של ציונות, אחריות, קצת אגו כמובן אצל חלק מהחבר'ה. והוא ביטל את כולנו בעבר, עזבו, אתם מדברים שטויות, אתם יודעים למה הגעתם לכאן? כי נולדתם דפוקים. ואני עם הדברים שלא הרגשתי מנשאר, באמת ככה הרגשנו, נולדנו דפוקים. ולמרות שאמא תמיד ככה אמרה, תעשו מה שאתם רוצים ומה שאתם מרגישים, ואני לא אומרת שום דבר, תמיד ידענו שאין לנו שום ברירה, את הכבודה האדומה חייבים להביא הביתה, דרגות חייבים להביא הביתה. בהתחלה הקצין לא מצטרף למסעות, רק המאקים. תמיד היינו שומעים פתאום קולות רעשים מהצדדים של שיחים זזים שהיינו מסתכלים ימין השמאל, היינו רואים אותו ואת הסמן מחלקה מתחבאים לנו, או פתאום איזה מישהו דוחף את האלונקה קדימה, אתה לא יודע מאיפה בא הכוח הזה, אתה רואה שהוא דוחף אותה. תמיד הוא היה מאחורינו, איתנו, השגיח אלינו. יכולת להיות דמגוג ולהגיד מה שהוא רוצה ולהראות כאילו הוא מאמין בזה, וכנראה שהוא גם באמת האמין בזה, וגם עם העיניים, עם מבטים, עם הבעות פנים, מה שהוא אמר, גבות, אז הוא מתכוון לחיבור של הגבות, להסתכל ככה. ואין, פחדנו מהמבטים האלה, ופחדנו שהוא יצלוב אותנו בשיחות צוות, ואם מישהו היה אומר משהו שלא היה מצטייר עם הקו שאירן רצה שאנחנו נאמין בו, הוא רצה שאנחנו נאמין בדברים. באמצע הוראות בטיחות של איזה, של המפלג היה, אז רואים איזה ציפור עם נחש בפה, אז הוא ככה עוצר הכל, מי שיודע איזה ציפור זאת, חיוויהי, את הפירוש שלה וזה... נחש, לא. אירן נהיג מנהג ביחידה שבימי שישי, בסוף שיחת צוות, הוא דיבר כל פעם מספר דקות על לוחם ביחידה, על לוחם שנהרג, על תולדות החיים שלו וקצת על מורשת קרב שקשורה לאותו לוחם והדרך שהוא, שבה הוא נפל. בתחילת הספר הוא כתב לעצמו איזושהי הערה או הקדמה, אולם רק כשמכירים את קורות חייהם מבינים עד כמה אותם לוחמים שמזכירים אתכם, אותנו במעשיהם, באמת ציוו לנו את החיים. אבל לא רק את החיים, גם את הצו להתנדב, לחוק שיניים כשקשה, לדעת שייתכן ויום אחד נצטרך להקריב את עצמנו בעקבותם, ולצוות לבאים אחרינו את החיים. אולי זה קצת מדכא, ויש כאלה שיאמרו, תשאיר את זה לימי זיכרון. אבל כמו שבשביל המשפחות השכולות אין ימי זיכרון, גם אנחנו מצווים לזכור כל הזמן. מצד אחד אתה נורא לחוץ בית, ומה שמנתך באמת זה לעוף הביתה כבר אחרי כל השבוע והכל. מצד שני, אתה גם לחוץ בית. אתה יודע שזה מאוד חשוב, בעיקר לאיראן, וגם הבנו את זה מאיראן שזה מאוד חשוב לו. אז אתה יושב, נסה להיכנס לכמה דקות האלה של שהוא מסביר. כל
לפני מסעות, הוא היה מתחיל את המסע ככה, חבר'ה. שיהיה מסע טוב, והתחיל ללכת ככה. כל המסע מחזיק את הנשק מאוד גבוה, לא היינו יודעים איפה הכוחות שיש לו, אבל הדוגמה האישית הייתה מאוד חשובה, לא היה מחזיק ככה את הנשק, הולך ככה עם הנשק. איך היה מסתובב ככה, לבדוק עם כולם אחורה. אתה רואה את החבר'ה, זה קילומטר. היה חוזר אחורה, לוקח אותנו 2 קילומטר אחורה, ומתחילים עוד פעם. עד שכולם, הוא היה רוצה תמיד שכולם היו צמודים עליו. הייתה איזו שיחה שפשוט סיפר לנו עליו, על הרקע שלו ומה קרה לאבא שלו. זו שיחה כזאת שאתה מרגיש שהנה הקצין שלך בא, אומר לך מה קרה למשפחה שלו ואיך אבא שלו נהרג, ואתה מרגיש הרבה יותר קרוב אליו. כשהחיילים של ערן עברו קורס תמיכה, אז הוא החליט שהוא רוצה להפתיע אותם ושהם יגיעו הביתה אליו. זה יצא בשבוע של החתונה של דקלה, ו... אף על פי כן, היה ברור לו, הם צונחים, לא משנה שזה יהיה אפילו ביום החתונה של דקלה, הם מגיעים הנה. שבת לפני החתונה של דקלה זה שבת חתן. החיילים קיבלו משימה. מצאו את עצמם בתוך החצר של הבית, ואז התיישבו לדשא בצורה מאוד מאורגנת, כמו טירונים טובים. והתחלו להוציא להם אוכל, את ההפתעה בלתי רגילה, וערן היה מאושר. קצב, קצב! תורגע! 20 שנה האלה שעברו, אני חושבת, עשו לכולנו מין איזושהי תחושה של... אולי די, אולי צריך להשאיר כבר את כל האבל הזה בצד ולהתחיל ככה לחיות את החיים הרגילים כמו ששאר האנשים חיים אותם. הוא בא ככה עם המדים שלו. הייתה תחושה אדירה של כוח ושל המשכיות. כמה עצוב שדובי לא רואה אותו ככה, עומד עם הכוח הזה, עם הזקיפות קומה הזאת, עם החיוך הזה, עם הביטחון, עם האושר הזה של כל העולם שלו. תשמע, הצוות הזה יש לו פוטנציאל. כמו שאמא שלי אמרה בילדותי, פוטנציאל לא מומש. הצוות היחידה. עוד ככה אני ראיתי את הדברים, וערן גם כן ראה אותם ככה. כשהייתי מדברת הרבה פעמים, אנחנו רואים אותה כמשפחה. ובתור קצין, אתה רואה את עצמך כאב, או אם, לא משנה, ראש המשפחה, ויש לך את החיילים שהם כמו הילדים שלך, ואתה מנסה לגדל, או... אני מגביל את הכל למשפחה כמובן, לגדל אותם ולהפוך אותם לנערים, מגביל לוחמים, הכי טובים, עם הערכים הכי טובים, ושיהיו השליחים הכי טובים. איש חינוך, מחנך צבא, אבל מחנך, זה היה הקטע בצבא. רן, כשהוא נכנס לתפקיד, אז הוא קבע עם מוטי, שדבר ראשון, אין דבר כזה שהוא לא יוצא ממבצעים. יש מבצע, אז הוא נמצא, כי זה התפקיד שלו, כסגן, וזה כבר, זאת אומרת, לפני זה יכול להיות שחיילים חשבו שסגן לא יצא למבצעים למשל, או פחות. וכבר הפונקציה הזאת שינתה לפחות כלפי הפקודים הרבה מהראייה שלהם. איך התפקיד החדש? משהו. יותר טוב מלהיות מפקד שלנו? תראה, אני אומר לך בכנות, אין כמו להיות מפקד. אין כמו להיות מפקד. התקליט עצמם, כוח של צה"ל שיצא לערוב לאנשי החיזבאללה מצפון לרצועת הביטחון בגזרה המזרחית בדרום לבנון, הופתע בעצמו. אש עזה נפתחה במפתיע לעבר כוח צה"ל מסיירת הצנחנים שהיה בדרכו לנקודת מערב שתכנן. מהירי נהרג זאב זומנפלד זכרו לברכה, ועוד 3 חיילים נפצעו לרבות מפקד הכוח מוטי. בהתחלה שקראתי לו, הוא לא רצה לבוא.
מה זה הוא לא רוצה? הוא אמר לי, בסדר, אני כאילו, משהו כמו אל תנג'ז עכשיו, הוא לא אמר את זה, אבל אל תנג'ז עכשיו, אני יודע מה לעשות, אין לי לטפל בעניינים. בשלב הזה עובר הפיקוד אל מפקד כוח המשנה, סרן ערן שמיר, שיוצא להסתערות בה ומצליח להרוג את שני המחבלים. הוא מפנה את הנפגעים ומניע את שאר הכוח לנקודה שממנה יוכל להתפנות. במהלך התנועה התרחשו עוד מספר התפוצצויות, בהן נהרגו סרן ערן שמיר וסמל ראשון רן מזומן, זכרם לברכה. וברגע שפתחו את השער, שער חרה, קיצצתי מהחרכים. מי צריך יותר בארצי מהקטנטונת? היה הילד, חצה וחצי קומתו. בליבו של העולם חי הילד. כל ימיו היו רגליו הזריזות, מתרוצצות בדרכים, בהרים, בשדות. כל ימיו. והאדמה נותרה עקבות עקבות בבשרה. עברו ל-77. תלויים הדקלה והרן המון נשיקות מאבא. יותר מצאתי את התרופה המתאימה נגד הדיאגויים המטריפים, וזה איפשהו תמיד צץ מחדש, ומביא להרגשה קצת לא נוחה. השאלה היא למי יותר טוב, זה שאין לו למי להתייאגע, ואז אינו סובל, או זה הסובל בגלל שיש לו למי להתייאגע. כמובן שהחלטתי לבחור באפשרות ב'. ומאז לא שר אל הגן המוקסם, אל הגן המוקסם, וחי בטוב, וחי בכאב, ואם לא מת, הוא עדיין אוהב, עדיין בגן מוקסם יושב איש מפוקח, חציו מואר, חציו שכח, ואהב סיפור אהבה מפורסם. ומאז לא שר אל הגן המוקסם, אל הגן המוקסם,